Thank you.
מהאורים, את האמת אני אגיד לך משהו מצחיק. אוקטובר זה הפוך. אני חיצי פעם ראשונה בחיים. ויצאת עם עדי? ויצאת עם עדי? אני שכחתי ש... אני רוצה להחליט כאילו כמויות של רבי לך מבינה. זה לא Thank you.
מוזר. למרות שכאילו זה... זה דווקא דבר טוב. צריכה לדבר לשער. Ha ha ha.